קבע 6 מנות אני אוכלת. עוד מה זה טובים אחר חולמת על אוכל הנה הוא טובה את הפה של הזד היא אוכלת מתוך שינה היא אוכלת אני לא רוצה לצחוק חזק להעיר אותה תהיו לך, תהיו, תהיו החלום. תהיו, תהיו לשם בחוץ. זו השכבה הכי טובה, נכון ליצ'י? נכון? היה טעים? בוקר טוב, בוקר טוב. ליצ'י, בואי, גדול, גדול.